לפינה שלנו עוזרים למילואימניקים, ואנחנו אומרים שלום לעדי ארקין, לוחם בתותחנים, ששירת מעל 160 ימים בגבול הצפון, בימים כתיקונם. אתה בעלים של מינוף, עסק לשיווק דיגיטלי. שלום. שלום, שלום ארד, מה נשמע? אני בטוב, זהו, סיימת עם אין ספור ימי המילואים שלך השנה? זהו, אני מקווה, עברתי את הגיל גם, אז זה גם חדשות טובות לשנה הבאה, ועכשיו אני מנסה להחזיר את העסק לפעילות, אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה של מילואים, כמו שאמרת, 160 יום, הפעימה השנייה הסתיימה לפני פחות מחודשיים, היינו בצפון הרחוק, ברמת הגולן, ועכשיו חוזרים לפעילות. מה הפעילות? מה אתה עושה? אז ככה, מינוף זה בעצם עסק של שיווק דיגיטלי, אני מתעסק גם בכתיבת תוכן, גם בקמפיינים ממומנים, הכנת סרטונים, קידום אתרים, גם פרסום במגזר הערבי. בעצם אני גם מלמד את התחום, אני מלמד את זה בקריה האקדמית אונו ובג'ולט, יש לי, זה עכשיו אני חוזר אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה, שבאמת היה לי מקום שלימדתי בו הרבה זמן, שבזמן שהייתי במילואים החליט לוותר עליי, בגלל החוסר ודאות. וזהו, מה שנקרא, מנסים להניע את העסק מחדש. יש איזה תחום ספציפי שאתה מתמחה בו, או שמי שבא ברוך הבא? בגדול מי שבא ברוך הבא תמיד, אבל באמת היו לי הרבה מאוד לקוחות בתחום הפוליטיקה, בתחום התרבות, בתחום התחבורה גם. זה התחומים החזקים של העסק, ואני מקווה להניע את העסק מחדש. בסופו של דבר, בתקופה של המילואים, אתה יודע, קשה מאוד לתפעל עסק כזה מרחוק. השיא היה שבאמת עבדתי עם נגמש, ישבתי עם אייפד בתוך נגמש, ותוך כדי, באמת, אם היו הזקות, לא הזקות, היה גם קמפיינים, הייתי צריך לשלב בין שתי העולמות האלה, שזה היה מאוד קשה, ומנסה לעשות, אתה יודע, מנסים לעשות את המקסימום, נראה לי שזה הקושי של כל חיילי המילואים העצמאיים, שמצד אחד יש את העסק, מצד אחד יש את המילואים, מנסים גם לשמור על עצמם במילואים, גם לשמור על העסק, זה אתגר מאוד מאוד גדול. ואם רוצים להגיע אליך ולעזר בשירותיך, איך עושים את זה? אז קודם כל יש את האתר שלנו של מינוף מקף-ישראל.co.il, אתר חדשני שהעלינו אותו בתקופה האחרונה, גם ברשתות החברתיות, ואפשר גם לדבר איתי ישירות. איך מדברים איתך ישירות? דרך הטלפון שלי, הנייד שלי זה 0545-99-2525, תמיד זמין, וואטסאפ, גם במילואים, גם בחול, תמיד אני זמין, תמיד אני עונה בוואטסאפ. מה שנקרא, אני אשמח לעזור לכל מי שצריך. יפה. אתה כבר מרגיש התאוששות מאז שהסתיימו המילואים, או שאתה ממש עכשיו בנקודת הזינוק מקווה להתחיל ממנה? האמת שבשבועיים האחרונים יש טיפה עלייה גם בפניות, אני מפרסם יותר. החודש של אחרי המילואים היה מאוד מאוד קשה, והרגשתי, אתה יודע, גם הייתה מלחמה בצפון, קצת שכחנו מזה מכל החדשות שיש במדינה, אבל הייתה מלחמה מאוד מאוד קשה, ולעסקים לקח זמן להניע מחדש, הרגשתי את זה מאוד שהגעתי בסיום המלחמה, ואני מקווה שעכשיו תהיה תקופה יותר טובה. עדי ארקין, תודה שדיברת איתנו, מקווה שעכשיו כולם יזרמו אליך ותקרוס ממבול הפניות. תודה רבה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו את חלקנו בשידורים היום, מכאן למהדורת היום עם עופר חדד, שאלה.